שלום לכתבינו לירן לוי בהר הבית ועידו וולפוביץ' שנמצא מחוץ לביתו של אלאור עזריה. אנחנו מתחילים בהר הבית. בעוד כמחצית השעה יכנס ראש הממשלה דיון בקריה בנושא אמצעי הבטיחות בהר הבית. אבל מה קורה עכשיו? שלום לירן לוי בהר הבית, נערכים להסלמה? שלום דנה, ערב טוב משער האריות בעיר העתיקה הר הבית, באזור הר הבית. ממש בשניות אלה שוטרי מג"ב פותחים כאן את המחסום בכניסה לשער האריות במטרה לנסות ולאפשר תפילה. אנחנו כבר רואים שמתחילים להתפתח כאן עימותים קלים בין המתפללים שהגיעו. שצריך לומר דנה, רוב המתפללים שנמצאים כאן, רוב האנשים שהגיעו לכאן הם מתפללים צעירים. אנחנו שומעים את הצעקות, הנה מתחילות כאן הפרות הסדר. בשלב זה המשטרה כרגע סוגרת בחזרה את המחסום בשביל לנסות ולהרגיע כאן את האזור לקראת תפילות הערב. נאמר שאתמול בלילה לאחר התפילות היה רגוע באופן יחסי, לא נרשמו עימותים מיוחדים. המצב עכשיו, כמו שאת רואה, קצת יותר דליק וקצת יותר נפיץ, וכמובן שההסתכלות היא הסתכלות למחר, כל העיניים נשואות למחר לתפילות יום השישי. בואי נשמע את הקולות שעולים מכאן דנה. דנה, כמו שאת יכולה לראות, ברוח בדם נפדה את אל-אקצא, זה הקולות. בואו תחזרו אלינו בהמשך, אנחנו נמשיך לעדכן אתכם, אנחנו נשאר כאן עם האצבע על הדופק. בהחלט, המצב נפיץ שם. אנחנו נחזור אליך בהמשך לירן. תיעוד ממצלמות האבטחה שבאזור הר הבית שמתפרסם היום מתאר שלב אחר שלב את המהלכים שקדמו לפיגוע בהר הבית ביום שישי, שבו נרצחו שני השוטרים, האיל סיטאווי וקמיל שנן. על רקע הוויכוח בין המשטרה לשב"כ על השארת עמדות הבידוק בשערי העיר העתיקה, מפיצה משטרת ישראל סרטון שנאסף ממספר מצלמות אבטחה ומראה את מסלול שלושת המחבלים שרצחו ביום שישי שעבר שני שוטרים ופצעו שוטר אחד נוסף. בסרטון נראים השלושה מגיעים בשעת בוקר מוקדמת באמצעות אוטובוס לשער הפרחים. המחבלים לא נכנסים ביחד, כנראה כדי לא לעורר חשד, ומתוך תפיסה שאם אחד יתפס, השאר יוכלו להמשיך במזימת הפיגוע שתוכנן היטב. בנוסף למחבלים חושפת המשטרה גם סייען שנכנס עם תיק ובו כלי נשק, גם הוא דרך שער הפרחים ולא יחד איתם. משם עשו השלושה את המסלול לעבר שער נוסף, גם הוא ללא בידוק. כאן נראים המחבלים כאשר אחד מהם הולך לבד, שניים הולכים ביחד והסייען נכנס בשער נפרד. באמצע הסרטון נראים שלושת המחבלים בפעם הראשונה ביחד עם הסייען כשהם נכנסים עם האמל"ח לתוך המסגד. לאחר שהחביאו את הנשק, הסייען יוצא מהר הבית בלי התיק ובלי האמל"ח. כשהוא נטמע בין ההמון הוא עוזב את הר הבית לאחר תפילות הערב. מסלולו נראה בבירור במצלמות, כולל העזיבה שלו את המתחם דרך שער הפרחים. יד לאחר מכן נראים שניים מהמחבלים עוזבים את מסגד אל-אקצא, גם הם ללא אמל"ח. כמה רגעים לאחר מכן גם המחבל השלישי יוצא מתוך המסגד יחד עם התיק ובו כלי הנשק. בשלב זה השלושה נפגשים ויחד הם נראים במצלמות כשהם הולכים להחליף בגדים. כאן הם נפטרים מהתיק ואת הנשק הם מחביאים על גופם בעודם בתוך מתחם הר הבית. ומערכת הביטחון מתגברת כוחות לקראת מחר. אנחנו עכשיו איתך, כתבנו הצבאי נועם אמיר. כן דנה, ערב טוב. אכן, כמו שאמרת, הערכת מצב שמתקיימת הבוקר בעיקר בצה"ל לגבי השלכת אירועי הר הבית על יהודה ושומרון. מחליטים בצה"ל לא לקחת סיכונים ולתגבר את איו"ש ב5 גדודים. זה כמות עצומה של לוחמים שכרגע קיבלו הודעה על עוצר יציאות. המטרה היא לשמור במידה ואכן הפלסטינים יצאו מהאדישות שלהם וירצו מחר לרחובות אחרי התפילות ויחלו הפרות סדר אלימות. והסיפור פה דנה הוא באמת הפלסטינים, כי נכון לרגע זה במערכת הביטחון לא מזהים את ההתססה. למעט מה שאתם רואים כרגע בשידור ישיר בהר הבית, לא באמת רואים את הפלסטינים משתפים פעולה עם ההסתה של הפתח, בעיקר הפתח שקורא לכולם לצאת ליום זעם. גם החמאס מנסה להתסיס, וזאת המפלה הקשה ביותר שמביאה את מערכת הביטחון הערב לשקול מחדש האם באמת נכון לפרק את המגנומטרים והאם לא נכון להציב מגנומטרים בכל השערים. כי הסרטון שהמשטרה מפיצה בצהריים מוכיח מעל לכל צל של ספק שהכניסה לעיר העתיקה כשהיא פרוצה היא פשוט בסיס לטרור. ראש הממשלה כאמור יקיים את הישיבה הזאת ב8 בערב.
הערכות הן שהשב"כ יתבצר בעמדתו לפרק את המגנומטרים, והשאלה הגדולה, דנה, אם המשטרה לא תתקפל. ממה שאני מבין כרגע, גם השר לביטחון פנים גלעד ארדן וגם משטרת ישראל ממליצים להשאיר את המגנומטרים ולפרוס מגנומטרים בכל השערים. המשמעות היא שהסיפור כאן הולך עם העיניים נשואות למחר, אחרי תפילות יום השישי, האם הם יערכו בתוך המסגד, מחוץ למסגד, ואז אנחנו נדע לאן זה הולך. כמובן, גם הערב מתיחות גדולה מאוד בירושלים, עוד מעט אתם תראו את ההמונים שם, מנסים להציס את הרוחות, המשטרה באיפוק רב מקבלת הוראות לא להשתמש בנשק חם. הסיפור פה הוא מאוד מאוד רגיש ומאוד מאוד נפיץ, וכל העיניים נשואות כרגע למה שקורה שם גם הלילה וגם מחר בבוקר, דנה. בהחלט, נועם, המצב נפיץ, תודה רבה לך. נגיד עכשיו ערב טוב לדוקטור ברק בן צור, לשעבר בכיר בשב"כ ומומחה לטרור, והפרשנים שלנו לערב, לימור ברון, מרצה במכללת הדסה, עובד יחזקאל, לשעבר מזכיר הממשלה. נתחיל איתך, דוקטור בן צור, לפי איך שהדברים נראים, פנינו להסלמה? תראי, אני הייתי רוצה להתייחס לאירוע ולשים אותו בפרספקטיבה של 3 רמות. הרמה האחת זה הרמה הטקטית. יש לנו פיגוע של אזרחים ישראלים שלא ראינו כדוגמתו, גם לא בתוך ירושלים, שידע פיגועים קשים ביותר. הפיגוע הכי קרוב שהיה לאזור של הכותל והר הבית היה במחצית שנות ה-80 נגד חיילי גבעתי בחניון, זרקו לשם רימוני יד. ועשרות פיגועים אחרים ומאות פיגועים אחרים לא כוונו מצד פלסטינים לתוך הר הבית. אבל כרגע יש לנו מצב נפיץ שעלול להצית את המזרח תיכון כולו. זהו דבר חריג ביותר, ואנחנו צריכים ללמוד, כי כל שעה שמתווספת אנחנו לומדים דברים חדשים. אבל השב"כ, ואתה מן הסתם יודע מהניסיון שלך, יש מודיעין טוב באזור. הוא יכול להתמודד ללא גלי המתכות? השאלה היא לגבי החוליה הזו, מה היו המטרות שלה, על איזה בסיס היא פעלה, מה הייתה המוטיבציה, ומה הייתה התוכנית המדויקת. אנחנו לא יודעים את העניין הזה. עכשיו, את אומרת גלי המתכות. אוקיי, יש עשרות אמצעים שונים. ויכול להיות שמבחינת מפקד מחוז ירושלים, זה האמצעי הטוב ביותר, בשיקולים שלו. עכשיו, השאלה שנשאלת, האם משעת ביצוע פיגוע ביום שישי בבוקר, ה-14 לחודש, ועד קבלת ההחלטה, האם נכנסו לתוך מסכת הדברים הללו מערכת השיקולים הנכונה? בכל מיני מקרים יש פרוטוקולים. אם חס וחלילה ברחוב הנחושת, לא רחוק מכאן, תתהפך משאית אמוניה, יש פרוטוקול, מיד מפעילים אותו. אם תהיה איזו תאונה עם עשרות נפגעים, יש פרוטוקול. בסוגיה הזאת לא צריך לפעול על בסיס פרוטוקול. יש שיקולים נוספים שצריך להביא אותם בחשבון. ואני לא משוכנע שהם הובאו בחשבון. יכול להיות שהתוצאה תהיה אותה תוצאה, אבל צריך לעשות את כל מערכת השיקולים מאלף עד תו. בהחלט. עובד, כמי שמזכיר הממשלה, בוא תן לנו הצצה אל מאחורי הקלעים באירוע כזה. הרי הוויכוח כאן בעצם הוא מי הריבון בהר הבית. נכון. נכון, תראי, קודם כל, יש אירועים שלא צריך לפרשן אותם יותר מדי. הרגו לנו 2 שוטרים במתחם הר הבית. אנחנו רואים את הסרטונים האלה. מתחם הר הבית כרגע הוא לא מתחם מאובטח, ואנשים יכולים להיכנס לשם עם נשק ולהרוג יהודים. נקודה. תפקידה של ממשלה זה להגן על אזרחיה, וכל הדבר הזה קורה, צריך לעצור אותו. עכשיו, איפה בעצם הדילמה? שמצד אחד באמת, כמו שגם אתה כאן מתייחס, המערכות הביטחוניות אומרות, בואו עכשיו נקצה כוחות ונראה נוכחות ונפעיל אמצעים כדי למנוע אפשרות בכלל של כניסה של נשק להר הבית. מצד שני, המערכת הדיפלומטית אומרת, אתם נוגעים באזור הכי נפיץ בעולם, מה אתם עכשיו מתעסקים עם זה? אתה יכול לראות גם את התמונות, נכון, בשידור ישיר משם, נכון, ברגע זה ולכן אין לי ספק כרגע, אני חושב שראש הממשלה נתניהו מביא איתו הרבה מאוד ניסיון לאזור הזה, אין לי ספק שהוא מנהל כרגע מערכה עצומה מאחורי הקלעים של מגעים דיפלומטיים עם שחקנים מאוד משמעותיים, כולל ראשי מדינות גם באזור הזה וגם בכוחות גדולים כמו ארצות הברית ואפילו הרוסים להערכתי, כדי שמחר יעבור בשלום. המבחן הוא מחר. יחד עם זאת, כוחות קיצוניים ינסו כמובן להבעיר את השטח, וצריך לזכור שהרבה מאוד אירועים מתחילים בניצוץ קטן. האביב הערבי קורה כאשר עוצרים איזה רוכל בשוק ומחרימים את הסחורה שלו. מובארק מודח כשאיזה בלוגר מעלה בלוג. והאירועים... אבל לימור, לכל הסיפור הזה יש גם פן פוליטי. הרי מתנגדיו של נתניהו היו רוצים לראות אותו מתקפל בנושא כל כך רגיש כמו הר הבית.
כל הסוגיה של הר הבית בעיניי היא לא שאלה ביטחונית כלל וכלל, היא שאלה קודם כל של ריבונות, כמו שאת אמרת מקודם. נדמה היא שאלה ביטחונית, הרגו לנו 2 שוטרים שבוע שעבר. היא שאלה ביטחונית, הם מצליחים להכניס נשק. עובד, לצערי הרב, הורגים לנו שוטרים וחיילים ברחבי ירושלים כולה ובמקומות אחרים, רק היום ניסו לתקוף חיילת בגוש עציון. זה, אומנם יש כאן סוגיה ביטחונית על הפרק, אבל העניין של הר הבית הוא עניין של ריבונות הארדקור. ומה נדמה שקרה כאן? שהממשלה באיזו החלטה מאוד מאוד מהירה החליטה לשים מגנומטרים, שזה בעצם להפר את הסטטוס קוו, או לא לעשות את זה בתיאום עם הוואקף הירדני. הממשלה הפרה את הסטטוס קוו? הממשלה הפרה את הסטטוס קוו. ירו על אזרחים ישראלים, הרגו 2 שוטרים, והממשלה הפרה את הסטטוס קוו. אין לך ויכוח איתי, ממשלת ישראל צריכה להכיל את ריבונותה בהר הבית, וזה מה שלא קורה, וזה מה שצריך לקרות. אנחנו מיד נמשיך לעסוק בהר הבית. עוד משפט, ממשלת ישראל לא יכולה ללכת עם ולהרגיש בלי. לא יכולה לשים מגנומטרים, ואז לזוז אחורנית מההחלטה הזאת. הזיגזוג הזה מחליש אותנו עוד יותר, וריבונות בהר הבית צריכה שתהיה לנו כמו בכל מדינת ישראל.